ההתקפיות שלו לידי ביטוי. זהו סולימנוב. בינתיים הם רואים את שפי. עובר יפה ומוכשל. הירושלמים חזרו מהר למסלול הניצחונות. הם עוד כדורים, אתה לא יכול לצלזל באף מאבק נגד הפועל באר שבע. שפי עובר עם המהירות. ההרחקה חוזרת אליו, והנה 1-0. להראות נוכחות, באר שבע מנצחת את כל התיקולים האלה, ומכבי תל אביב עושה אחרי העבירות. ההפסקה, האם היא תצליח? שפי, שפי, מעל המסגרת. נסה להגביע וגם מצליח. ניגל ויטור במקום. פרץ, שמיר. שמיר ימינה לשפי. הוא ילך לרגל החזקה, רגל שמאל. הנה שפי. מוריד לגורדנה. גורדנה בועט. בינתיים סולימנוב, שפי סולימנוב. עובר כאילו אין הגנה למכבי תל אביב. טוב היום, החילוך שלו. סימן לא התאקלם בבאר שבע. והנה כבר חתואל, כבר חתואל בורח להגנה של מכבי תל אביב. עדיין רותם חתואל, תראה איך הוא נכנס למשחק הזה. עם זריזות רגליים. שוב חתואל. בועט מהמקום. שוב חתואל, מסתער על הכדור. חמד מוריד לו עם מעקב. חתואל מחזיר לחמד. זה יכול להיות השני. חמד החוץ. תומר חמד. הנה הכדור שעולה לרחבה, וחזקה נוגח פעם אחת, וחתואל! מי אם לא חתואל? מי יעצור אותו? וחזקה. שוב שפי. לא. מפסידה. וחזקה מימינו. שפי נותן את זה לחתואל. ו... טופס מרחיק. ועכשיו חתואל מול אין הגנה של מכבי תל אביב. לא יאומן, איזה הפקרות. חתואל, תסתכל שמאלה, יש שם צחקן. הנה ספורי מוצא את מיכה. ופרץ. בעיקר האיש הזה, רותם חתואל. מקבל עוד כדור. חתואל מול ביטון. מנסה קצת עם...